שלום חברים, הצטרפו אליי ללמוד על שבוע החלל הישראלי ועל החלל. אוקיי. אז בעצם בשביל להכין אופציה כזאת של דמות מדברת, אנחנו הולכות לאפליקציות שלנו ומחפשות אפליקציה שנקראת DIT. שימו לב שזו אפליקציה ממש ממש מגניבה, אנחנו בוחרות בעצם באופציה הראשונה, אבל יש לנו רק 20 שימושים בה. אנחנו כן יכולות להתחבר ממייל נוסף אם אנחנו רוצות, אבל לכל מייל יש 20 שימושים. מה שאני בעצם עושה, אני מעלה תמונה או משתמשת באחת מהדמויות הקיימות. כאן בעצם העליתי תמונה שיצרתי בבינה המלאכותית, אני כותבת את הטקסט. אני בוחרת שפה, מחפשת עברית. אני בוחרת איזה קול אני רוצה, של אישה או של גבר, ואני בעצם מבקשת ממנו ליצור. וזהו, זה מוכן.